קדימה, דורה! לזוז! דורה, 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 חוקרת! מוצלחית ודורה נהדרת! אתם תעזרו לי! בבא ותיגר! נזוז! כולם! let's go! בואו גם אתם! היי! היי! הלו ילדים, אני דורה וזה החבר שלי בוט. הלו בוט. הלו דורה. הלו ילדים. היום נלך לבקר את חברינו בתיכון למדעים. אזעקה. צריך להתפנות. מה אתם עושים פה? אתם אסור לכם להיות פה. כולם חייבים להתפנות. הלו ארי, אני דורה וזה החבר שלי בוט. באנו לבקר את חברינו בתיכון. זה ממש לא הזמן. מי שעושה טעות ברובוטיקה, הרובוט פוצץ. כולם חייבים להתפנות. רק נשארתם אתם וברוניה. שומע בוט? אנחנו חייבים להציל את ברוניה. אל תדאגי ארי, אנחנו נציל את המצב. בואו נלך כולם. Everybody let's go. בואו נצא ביחד להרפתקה מוצלחת. דורה, איפה אנחנו מתחילים? קודם כל, צריך להגיע לחדר מחשבים ושם למצוא את המחרוזת שכתובה בשפה בינארית, זאת אומרת רק 0 ו-1. שפה בינארית, שמעתם ילדים? 0, 1, 1, 0, 0 ו-1, 1 ו-0. ועכשיו נצא לדרך. בואו נצא כולם. Everybody let's go. בואו נצא ביחד להרפתקה מוצלחת. לאן הולכים? לחדר מחשבים. לאן הולכים? לחדר מחשבים. היי דורה, הנה השרת. נכון בוט, זה השרת. והוא מבין רק שפת C. כדי שהוא יבין אותנו, צריך להגיד לו C out. שמעתם ילדים? תגידו C out. C out. כל הכבוד ילדים. ועכשיו נלך לכתוב תוכנה. בואו נלך כולם. Everybody let's go. בואו נכתוב ביחד עוד תוכנה מוצלחת. מה כותבים? include. מה כותבים? include. נכון. הצלחנו. We did it. וכשיש לנו את המחרוזת, מהו השלב הבא? צריך להכניס את המחרוזת למסד נתונים של הרובוט וככה לנטרל אותו. הזמן הולך ואזל. חייבים למצוא את חדר 10. מה יהיה אם נאחר את המועד? זה בטח לא יכול להיות יותר גרוע מלאחר לשיעור של שטסל. היי, חטפני חטף לי את המחרוזת, תחזיר לי אותה. אוי לא, חטפני חטף לנו את המחרוזת. ילדים, תעזרו לנו, תגידו, חטפני, אסור לך לחטוף. חטפני, אסור לך לחטוף. אין ברירה, נצטרך לבנות לולה אקווייל ואיתה לתפוס את חטפני. אוי, הלולה שלי לא עובדת. הרובוט עלול להתפוצץ. אין זמן לתקן אותה. חייבים למצוא תוכנית אחרת. מה נראה לך שאתה עושה? כל בית הספר תלוי במחרוזת הזו. תחזיר אותה מיד, או שתקבל הורדה בציון. אבל... יופי, המחרוזת שוב אצלנו. קדימה בוט, אין עוד זמן לבזבז. בואו נלך כולם. Everybody let's go. בואו נצא ביחד להרפתקה מוצלחת. לאן הולכים? לחדר 10. לאן הולכים? לחדר 10. מה זה? הרובוט מנוטרל ולא היה אמור להתפוצץ בכלל. זה מוזר, זה מוזר, זה מוזר, זה מוזר.